חיים תפס את הראש. לא חזק, לא חזק. אתם מסתכלים, מי תופס את הראש? ו... איפה בסיבוב? מי לא עשה לי בסיבוב היום עוד? להסתובב, להסתובב. כן, תפוס את הראש, תפוס את הראש, ילדים. איזה עוד מרפקים אתם מכירים? איזה עוד? לא להרביץ חזק, בר. חלש, חלש. לא חזק. להמשיך, להמשיך. ידיים על הראש, לך קדימה חיים, לך קדימה. תפוס את הראש. אז תבקש, לא חזק. תפוס את הראש, לא ללכת מכות, לא ללכת מכות. טכניקה להתאמן על הגנות. אם אתה רואה שהוא לא בהגנה, תגיד לו. אוקיי, סטופ.